רוזנה אודיקצה, כמובן ספורט הריקוד, מקום ראשון באליפות העולם עד גיל 21 בסגנון לטיני. הם נבחרו כמצטייני האיגוד. אותם אני לא אשאל איך עושים את זה, הם יכולים רק להדגים. אלה לא אוהבים. ספורט הריקוד כולל לטיני. ואנחנו עם סקי מים. אני מזמין את אורי בוז'ו, מקום שני באליפות אירופה לנשים בווייסקייט. המאמן עומרי בן נתן, הוא רצה נורא להיות פה, אבל הוא עכשיו באח הגדול, זה עומרי מהאח הגדול. אז האח שלו, התאום, רועי יהיה פה. אהלן, בוא נלך, אתה דומה לו. אתם מבינים? 10 ל-2020 לסמס, הוא עובד כבר. עומרי בן נתן. גיא פירר, אנחנו עדיין בסקי מים, מקום ראשון באליפות אירופה בווייקבורד, נבחר כמצטיין האיגוד.